טוב, אז אני עומד לעשות מעשה לא פופולרי, וזה להציג ספר שנכתב בשנת 1955. יעקב טלמון, ראשיתה של הדמוקרטיה הטוטליטרית. בספר, טלמון, שהיה חוקר בכמה אוניברסיטאות, וממש הוגה דעות חשוב, שאחר כך חוקרים כמו תומאס סואל ועוד ליברלים גדולים כמו הייק, התייחסו אליו במפורש בספרים שלהם, מנסה לתת לנו בעצם את ההבדל בין הימין ובין השמאל בישראל ובעולם, וטלמון, המתודה שלו היא מתודה מאוד מעניינת. הוא עומד לעשות את זה באמצעות חקר של ראשיתה של הדמוקרטיה הטוטליטרית. הדמוקרטיה הטוטליטרית מדובר על השמאל, הדמוקרטיה הליברלית מדובר על הימין. טלמון בוחן את ראשיתה של המהפכה הצרפתית ואת ההוגים שהובילו את המהפכה הצרפתית. ובאמצעותו אנחנו ננסה להבין מה באמת מחלק אותנו לימין ושמאל. יש עוד ספרים ועוד ניתוחים כמו ספרו המעולה של תומאס סואל, לימוד בין השקפות, ועוד ספרים רבים וטובים שמי שרוצה נמליץ עליהם אחר כך. אבל אנחנו כרגע נתמקד בטלמון, הספר הזה ממש מומלץ, ומאוד קשה להשיג אותו כי הוא רק בחנויות הספרים המשומשים. ננסה לשכנע אתכם לעוט עליהם אחרי ההרצאה. אז במה הימין מאמין? זאת תמונתו של פרדריך הייק, וזו תמונה של כביש. אז הימין מאמין שאנחנו צריכים ללמוד מהניסיון שלנו, מהניסיון של הדורות, בניגוד כמובן ללימוד רציונלי שמנותק מניסיון. הוא חושב שמטרת השלטון זאת הסדרה של מחלוקות או הסדרה באופן כללי. בכביש לא אומרים לאנשים לאן לנסוע, אבל אומרים להם איך לנסוע. בעצם מנסים להסדיר את היחסים ביניהם מבלי להכווין להם את המטרה של מה נכון, מה לא נכון, מה אמת ומה שקר, אלא החוק והשלטון אמורים לעסוק באיך ולא במה. בימין או בדמוקרטיה הליברלית, לפי טלמון, יש תחומים שהם חוץ פוליטיים, יש תחומים שהם לא מושפעים ישירות מהפוליטיקה, הפוליטיקה לא אמורה לעסוק בהכל, היא אמורה לעסוק במלחמה, במשפט, ביחסי חוץ, וזהו פחות או יותר, מה שנקרא המדינה הרזה, מדינת שומר הלילה. יש הרבה תחומים שהם לא פוליטיים, וטוב שהם לא פוליטיים כי הם מאפשרים לכל אחד מאיתנו לעצב את החיים שלו כמו שהוא רוצה. לדוגמה, כל אחד רשאי לבנות משפחה כראות עיניו, לנהל את משק ביתו כראות עיניו, לחנך את ילדיו לחינוך ערכי, אפרופו הפאנל הקודם שלנו, כראות עיניו, וכן הלאה לגבי הקניין, בעצם הייק אומר על הבחירות שלנו, הבחירות בחיים, מעט מאוד מהם מתבצעות על ידי הקלפי, והרבה מאוד מהם מתבצעות איך להשקיע את הזמן שלנו, איך להשקיע את הכסף שלנו, איזה מותגים לקנות, איזה חברות להשקיע בהם, באיזה עמותות לתמוך. זה הימין על רגל אחת. במה השמאל מאמין? ואנחנו בחרנו את אובמה בעקבות בחירתו של תומאס סואל, שהוא ככה חושב שאובמה הוא איש השמאל הכי מובהק שכיהן אי פעם כנשיא ארצות הברית. הם שייכים לזרם הרציונליסטי, כלומר גם הימין רציונליסטי כמובן חשוב להגיד, אבל הם רציונליסטים במובן הזה שהם אומרים, אם יש משהו שהוא נכון והוא אמת בעיניי, או צודק, או הכרחי, אז אני עושה רק ניתוח רציונלי של האם זה הכרחי נכון, טוב או לא נכון. ראיות אמפיריות לא עוזרות לי, אלא אם כן הן משרתות את המטרה שלי שהשגתי בשכל הרציונלי שלי. אבל אם מדינה כלשהי מגיעה לעוני ומדינה אחרת מגיעה לאושר, זה לא ישכנע אותם. כל עוד זה לא צודק, כל עוד זה לא הולך עם מה שהם חשבו עליו באופן רציונלי. מטרת השלטון זה לא הסדרה של מחלוקות, אלא זה לקבוע מראש את המטרה של החוק. החוק אמור להיות גם צודק וגם שוויוני, וכשאני אומר שוויוני אני לא מתכוון שיהיה את אותו חוק לשחורים ולבנים. אני אומר שיהיה חוק שיביא את השחורים ואת הלבנים לאותו מעמד כלכלי, וזה שינוי מאוד גדול לעומת הימין. אותו דבר לגבי ההפרדה בין תחומים פוליטיים ללא פוליטיים. לדעת השמאל או לדעת הדמוקרטיה הטוטליטרית, אין תחומים שהם לא פוליטיים. הכל פוליטי ולכן גם הכל שפיט, וכשאהרון ברק כותב בפסקי הדין שלו שהכל שפיט, זה ממש לא אמור להפתיע אותנו, כי בעצם יש פה אידיאולוגיה שהיא כמו דתית, יש לה איזו התכתבות עם רעיונות שהם לאו דווקא של שלטון, אלא רעיונות דתיים, רעיונות של אמונה, או רעיונות שמחליפים אמונה עתיקה באמונה חדשה, והם אומרים שהכל פוליטי ולכן המדינה צריכה להתערב בכל אחד מהתחומים בחיים שלנו. ועוד משהו חשוב, שהוא לאו דווקא נובע משאר הדברים, אבל מה לעשות, הוא חלק מהאמונה של דמוקרטיה הטוטליטרית, זה שאנחנו בהכרח נגיע לאותו חזון משיחי, ושאנחנו בהכרח נגיע לאותה חברה צודקת, ולכן מי שקרא את מרקס יודע את זה, שהמהפכה של הפרולטריון היא בוא תבוא, בין אם אנחנו נרצה ובין אם לא,
האנשים הטובים אמורים לקדם את אותה מהפכה, והאנשים הרעים, כמו שאובמה אמר, הם בצד הלא נכון של ההיסטוריה. כי יש להיסטוריה איזשהו כיוון מוכרח. ומה שחשוב לי להגיד כאן בכנס החירות זה שהאמונה בחירות משותפת לשני המחנות. זאת אומרת, הריב פה הוא ריב בתוך המשפחה. מי שהקשיב טוב לדברים של פרופסור פודוקסיק לפני כמה דקות, שמע ממנו את זה שבעצם גם מרקס משתמש בסופו של דבר בכלכלה ליברלית, בטיעונים ליברליים. זאת אומרת, בסופו של דבר כולם מאמינים בחירות, אבל זאת לא אותה חירות. הימין מגדיר חירות כהיעדרה של כפייה, כפי שמציג הייק בספר חוקת החירות, בחלק הראשון שלו מקדיש לזה סביב 200 עמודים להגדיר רק מהי חירות, מאוד מומלץ. והשמאל מגדיר חירות כהתבטלות העצמי בתוך המטרה הקולקטיבית הכללית של החברה, שמי שיקבע אותה זה כמובן האינטלקטואלים או משפטנים, או כל חברה והאליטה האינטלקטואלית שאמורה להוביל לדעת השמאל. ולא, אנחנו פה בשאלות אחר כך. הערכים המרכזיים של הדמוקרטיה הטוטליטרית, אם אתם רואים פה את התמונה או את הציור, את האילוסטרציה של גרטה טונברי, אם אתם מזהים אומנות נוצרית, אז אתם בטח מזהים בזה שיש לה הילה של קדוש מסביב לראש, בדיוק כמו בציורים האלה שאתם בטח מכירים מכנסיות ברחבי העולם. ואחד הדברים שטלמון אומר על השמאל, זה שהדמוקרטיה הטוטליטרית, או השמאל, בעצם נובעת מתוך השתחררות כלשהי מהדת באירופה במאה ה-18, תנועת חילון מאוד מאוד גדולה, וחלק מהחילונים הפכו את הפוליטיקה לדת שלהם, ולכן הם גם לא מוכנים שיהיה חופש ביטוי, כי בעצם אם מישהו פה אומר דברי כפירה, אז הם יבואו לכנס שלו וינסו לפוצץ אותו, ונקווה שהם לא יצליחו. והם החליפו את הדת הקלאסית בדת מודרנית, וקדושים קלאסיים כמו מריה, בקדושים מודרניים כמו גרטה. המדד המרכזי שלהם לרציונליות זה היעילות. כמו שאני חושב גם את זה פרודוקסיק אמר, שהם משתמשים בעצם באינדיבידואל רק כאיזשהו מין סכום כללי של עושר מצרפי שאותו הם ינתחו, וכמובן הם מאמינים בזה שההיסטוריה בוא תבוא לאיזשהו נקודה ספציפית, זה נקרא היסטוריציזם, לקרל פופר יש ספר נהדר שנקרא דלות ההיסטוריציזם, מאוד מומלץ. עכשיו, חשוב מאוד לומר יחד עם הדברים האלה שדמוקרטיה טוטליטרית היא אינדיבידואלית, היא כן מאמינה באינדיבידואל, אבל שוב, רק כחלק מאיזושהי סכימה של כל האינדיבידואלים יחד, בדרך להגעה של איזו מטרה קולקטיבית, וכמובן כשיש לך מטרה קולקטיבית, מישהו אחד צריך להחליט עבור כולם. אם אין לך את המישהו האחד הזה שהוא הדובר, שהוא מינה את עצמו לדובר של כלל החברה, אז כל הדבר הזה לא שווה, אולי אני הולך כאן קצת בעקבותיו של תומאס סואל, אבל גם טלמון אומר את זה, שבעצם אחד ההבדלים הכי מרכזיים בין השמאל והימין, כששניהם הרי מאמינים בחירות, זה שהימין מאמין שטבע האדם רע מנעוריו, ולכן אנחנו צריכים להשתמש ביצרים האפלים של כל אחד מאיתנו לרצות עוד כסף, לרצות להשיג פרסום, השפעה, עושר ומעמד, בשביל לקדם את כלל החברה, אם אני עכשיו רוצה להתפרנס בצורה טובה, אני צריך לגרום תועלת לאחרים. אבל השמאל אומר לא, טבע האדם הוא טוב מנעוריו, ולכן אני יכול לאפשר איזושהי תקופה קצרה של כפייה מאוד גדולה, של חינוך מחדש של כלל החברה, כדי שהם יבינו שהם באמת טובים מלידה, ואחרי שהם יבינו את טבעם האמיתי שהם בעצם טובים, אני יכול לשחרר אותם, ויהיה לנו איזו אוטופיה שכולם מבינים את מעמדם ואת תפקידם, והם יכולים בעצם לשתף פעולה בלי לגזול יותר מדי. סיפור אחד מהקיבוצים, ידוע, יהודה הראל, הוא בטח פה בקהל, מספר את זה שהקיבוצים צרכו הרבה מאוד מים וחשמל, ואז כשהתקינו מונים בדירות של הקיבוצים, פתאום הצריכה ירדה באופן פילי. למה היא ירדה באופן פילי? כי בסופו של דבר, טבע האדם רע מנעוריו, כל אחד אכפת לו מעצמו, קצת יותר מאשר אכפת לו מאנשים אחרים, גם אם הוא אדם מאוד מאוד חסיד, או מאוד מאוד, נקרא לזה, טוב. עכשיו, איך כל זה רלוונטי לימינו, לישראל 2023? אז הניתוח שלי, כשאני מנתח את טלמון, זה שלא בכדי אנחנו רואים כאן כנס יחסית לא ענק, לא בבנייני האומה, או לא במקום מאוד מאוד מרכזי, עם עשרות אלפי משתתפים סוגרים את הארנה בירושלים. בעצם, לפי ניתוח של טלמון, בישראל אין שמאל וימין. יש שמאל יותר קיצוני ושמאל פחות קיצוני. זאת אומרת, מספר האנשים שמעמידים בחירות בישראל או בחירות ליברלית ולא רוצים לכפות את דעתם על אנשים אחרים, היא אומנם לא כיושבי הכנס הזה, היא פי כמה וכמה וכמה, אבל בכל זאת היא לא גדולה, ואנחנו עוד לא השתחררנו מהרעיונות הסוציאליסטיים של מייסדי המדינה.
אז מי שהיה 10 דקות האלה פתחו לו את הראש, ממש מוזמן לקנות את הספר, וחוץ מזה יש לנו בפודקאסט על המשמעות, סדרת שיעורים של סביב 20 או 30 שיעורים, אני כבר לא ממש זוכר, של הספר שבעצם מתארים את הספר עמוד אחר עמוד, וקוראים קריאה מעמיקה בו. תודה רבה.